שלום. המבדק התקשורתי של הטלוויזיה החברתית ממשיך להציע מבט ביקורתי על דיווחי התקשורת הישראלית. לכלי התקשורת השפעה רבה על תפיסת המציאות ועל עיצוב השיח הציבורי. כאשר התקשורת נשלטת על ידי מספר משפחות עשירות, במדינה שקברניטיה המעדיפים לחזק את ההון על פני חיזוק החברה כולה, הופכת התקשורת לא פעם לכלי המשרת את אותה המדיניות שמשמרת את הסדר החברתי הקיים. על כן, יצאנו בפינה קבועה, אחת לשבועיים, בה אנו מאתרים ידיעות תקשורתיות ומנתחים אותן באור ביקורתי, כדי להראות עד כמה אחראית התקשורת לעיצוב התודעה הציבורית של כולנו. במבדק הנוכחי, הרביעי, נתייחס למעמדה האיתן לכאורה של ההסתדרות, כפי שמבטא הפרשן הכלכלי של הארץ, ונבקר את מדור המעורבות של ויינט על קמפיין הדולפינים. מדור המעורבות של ויינט יצא לפני ימים ספורים בקמפיין בשם הדולפינים. הקמפיין מדמה את החברה הישראלית לים שבו שלושה יצורים. האחד, דגים קטנים שעומדים לטבוע וזקוקים לקרש הצלה, הלא הם אנחנו, האזרחים. השני, קרישי עסקים, הלא הם תאגידים ובעלי ההון שרוצים רק להרוויח. ואז מציג הקמפיין את היצור השלישי, הדולפין, שהוא בעצם הקריש הטוב. הדולפין הוא אותו בעל הון שמפעיל את רגשותיו הרחמניים ורוצה לתרום לחברה. כאן נכנס לתמונה ויינט, שמציע לדגים המסכנים, כלומר לנו, האזרחים, קרש הצלה, בדמות קשר אל הדולפינים הטובים, הדולפינים שיבואו ויצילו את היוזמות הפילנטרופיות שעולות במוחנו. פתאום ויינט הופך מגוף תקשורת לשחקן קישור בין אזרחים ועמותות לבין בעלי הון מתחסדים. האם מדור המעורבות של ויינט נועד לחזק את הסדר החברתי הקיים על ידי תמיכה במבצעי ראווה? אז זהו הסדר החברתי שממשיכה הכתבה לשמר. ויינט יציל באמצעות קרש הצלה את האזרחים על ידי יצירת גשר לתאגידים שרוצים להיראות טוב ולתרום קצת כסף כדי לנקות את מצפונם. לנו בטלוויזיה החברתית יש הצעה לדולפינים, קרי מעסיקים, מסוג אחר. הדולפינים שלנו צריכים לתמוך בהתאגדויות של עובדים ובזכויותיהם. לקלוט עובדים מבוגרים בגיל 50 פלוס. לשלם שכר שווה לנשים. ליצור שירותים ומוצרים נגישים לאנשים עם מוגבלות. לעודד תיקון של מוצרים במקום לעודד רכישת חדשים. לחדול מפרסום במרחב הציבורי והפרטי. לעודד ייצור מקומי. לצמצם את שבוע העבודה כדי לאפשר חלוקת פנאי שווה יותר. להציע פתרונות לעובדים ולעובדות כדי שיוכלו לגדל את ילדיהם וגם להתקדם בעבודה. ועוד ועוד. כמובן שבים שבו יהיו דולפינים מהסוג שאנו מציעים, אין צורך בפילנטרופיה. ולכן לא יהיה צורך בדולפינים של ויינט. להפתעתנו, לרגל האחד במאי, חג העובדים, ביטא הפרשן הכלכלי של עיתון הארץ, נחמיה שטרסלר, עמדה אוהדת בשבחה של ההסתדרות. האם זהו מפנה בעמדותיו של הפרשן הנאו-ליברלי? האם זהו אותו נחמיה התוקף שביטות ושובטים והמשבח את בעלי ההון ואת הונם? האם שטרסלר דוגל עתה בחלוקה צודקת יותר של פרי המלם של העובדים ושל ההוגה הלאומית? התשובה לצערנו שלילית. שטרסלר משבח את ההסתדרות דווקא בשל חולשתה. עולה מדבריו שההסתדרות היא עתה חזקה בגלל שהיא חלשה. נשמע מוזר? נמשיך ונסביר זאת. שטרסלר אוהב את ההסתדרות בהנהגתו של אופר עיני בגלל מתינותה. הסתדרות שאינה דורשת חלוקה אחרת של ההכנסה הלאומית היא מבחינתו הסתדרות טובה. ומתי חל המפנה לטובה בחיי ההסתדרות? כאשר חברו הטוב של שטרסלר, השר ללא תיק ועבריין המין המורשע חיים רמון, היה לתקופה קצרה יו"ר ההסתדרות. בליל המהפך בהסתדרות, ב-1994, התייצב שטרסלר להפתעת כולם, לחגיגת הניצחון של חיים רמון. לסיכום, שטרסלר החוגג את ניצחונו של רמון ב-94, הוא אותו שטרסלר המשבח את היו"ר לשעבר רמון ואת היו"ר דהיום עיני. שטרסלר נשאר אותו שטרסלר. ההסתדרות לא רפחה לאיגוד מקצועי לוחמני, ובעלי ההון צוחקים מעובדיהם כל הדרך אל הבנק. זהו, כאן מסתיים המבדק הרביעי. תוכלו להגיב על המבדק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב, ולהציע רעיונות לאייטמים נוספים.